להבטחות קואליציוניות מושחתות, ינתבו כספים להוספות ממ"דים, שבמקום לשמור את הסכסוך כמנוף פוליטי, יפעלו לשגשוג שלום ופריחה משני עברי הגדר. שתהיה דרישה של כולכם להתחיל לדבר עם הצד השני ולמצוא פתרונות יצירתיים לחיים שפויים בעוטף עזה. אמן. אמן. שעוד מבצע ועוד מבצע לא יכול להיות פתרון. ואל תאמינו אם יגידו לכם שאין עם מי לדבר. כל ממשלות ישראל לדורותיהן מדברות עם הצד השני. השאלה על מה מדברים. אז בואו תכניסו לדף המסרים של תנועת המחאה האדירה הזאת גם את הדרישה לפתרון אמיתי וארוך טווח למען חיים שפויים, עוצרים את הטירוף, נלחמים על עוטף עזה כחלק מהמדינה. ושוב תודה לכולכם שבאתם. בראבו, בראבו.